נשיאותי. דבר תורה לפרשת שלח לך. בניסיון לעקוב אחרי הפוליטיקה הישראלית, לא דבר של מה בכך עם רצף הבחירות הלא נגמר הזה, חשבתי שזה זמן טוב להתייחס לנשיאות. לא למרוץ לנשיאות שאת תוצאותיו אתם כנראה כבר יודעים, אבל אני לא ידעתי בזמן כתיבה שורות אלה, אלא להחלטה לשלוח כמרגלים חבורת נשיאים, או ראשים, או מפקדים, או מה שכל נשיא בהם אמור להביע. נתחיל עם הצגת הבעיה. ברוב הפעמים שהמילה נשיא מופיעה בספר במדבר, הכוונה היא לתיאור תפקיד ספציפי של קבוצה נבחרת של אנשים מאוד מסוימים, מנהיגי השבטים הישראלים שהוזכרו בשמם בתחילת הספר. נכון שיש יוצא דופן אחד מפורש, 250 הנשיאים שמצטרפים למרד של קורח, אבל חוץ מהפעם ההיא, זו לא הבנה מופרכת. זו הסיבה שכשקוראים למרגלים נשיאים, זה מפתיע את רבי יהודה בן אליעזר בספרו מנחת יהודה מספיק, כדי שהוא יעלה בפועל את האפשרות, למרות שהוא מיד מבטל אותה, שהנשיאים שזה אתה הכרנו בארבעה פרקים שונים בספר במדבר, כולם מתו בטרם עת עוד לפני חטא המרגלים. השאלה הזו ממש הביאה את רבנו חזקיה בר מנוח לומר שלא קראנו נכון את הפסוק. רובנו מניחים שהמשפט כל נשיא בהם מתייחס לשליחים, למרגלים, אך לדבריו הביטוי מתייחס לשולחים, כלומר הנשיאים שלחו את המרגלים שלא היו נשיאים כדי לוודא שהם מייצגים את טובת השבט ששלח אותם. אבל הרוב המכריע של הפרשנים טוענים שאנחנו מתארים את המרגלים עצמם, כמו אלה שטוענים שנשיאות הוא מונח רחב יותר. במקום להיות הגדרת תפקיד ספציפי, מנהיג שבט, הפרשנים הללו חושבים שהמילה מתארת גם את תפקידי המנהיגות האחרים, אם כי אין בהכרח הסכמה לגבי אלו תפקודים. אבן עזר משאיר לנו הכי הרבה מקום לפרשנות, וזה ממש נחמד מצידו, אבל זה לא עוזר לנו כשאנחנו מחפשים הגדרה מדויקת. לפי אבן עזרא, בכל נשיא בהם, הכוונה שכל אחד מהם הוא נשיא. אבל מכיוון שאנו מנסים להבין את המושג נשיא, נאלץ להמשיך לחפש במקום אחר. רבנו יעקב בעל התורים בפרשנותו הקצרה, מספר לנו שהנשיאים שלנו, המרגלים, נבחרו מבין שרי החמישים, חלק מהעוזרים שיתרו המליץ למשה למנות כדי לשפוט את העם. ולמרות שהדרך בה הוא מגיע למסקנה הזו אינה מדעית במיוחד, היא כן מגניבה עם אוהבים גימטריה. הפסוק אומר שהמרגלים היו כולם אנשים ראשי בני ישראל המה, והערך המספרי של המילה המה הוא 50, שבעולם הגימטריה זו הוכחה מצוינת. הרב משה יצחק אשכנזי בספרו הועיל משה מציע כי הם היו ראשי המשפחות הגדולות שבכל שבט, צד אחד מתחת לראשי השבטים עצמם. ומכיוון שנבחרו לייצג את השבט, נראה שזה הגיוני שהתפקיד שממלאים ביום יום יהיה תפקיד בעל חשיבות שבטית. והרב שמשון רפאל הירש מרחיב את ההגדרה עוד יותר ואומר שהם לא החזיקו בתפקיד רשמי כלשהו, אלא הם נבחרו לייצג את שאר בני שבטם בזכות מעלת נפשם וכישרונם, שהבליט אותם באופן אצילי בצורה טבעית, נשיאותיים כאלה. המשותף לפירושים הללו הוא שהנשיאות אצלנו לא מתייחסת לתפקיד ראש השבט, אך כן מדובר עדיין בתפקיד, גם אם לפי רשב"ם הירש תפקיד לא רשמי. וכאן רשב"ם שונה מהפרשנים שהזכרנו עד עכשיו, בעצם אם אתם רוצים להיות טכניים הם שונים ממנו כי הוא קדם להם, אבל אל תהיו קטנוניים. לפי רשב"ם נשיאות היא תכונת אופי, למשה נאמר לבחור 12 אנשים, אחד מכל שבט מבין אלה שהתנדבו ללכת, שנשאם ליבם ללכת. בעצם רשב"ם הגדיר מחדש את המילה נשיא כמתנדב, ורשב"ם מגובה על ידי רבי יוסף קרא, שמסביר כי מתנדבים באופן כללי חייבים להתעלות מעל האדם הממוצע, להינשא. אבל שני הפרשנים האחרונים שנזכיר השבוע מתמקדים יותר בסיבה לבחירת נשיאים לשליחות, ומעניינים בגלל הדרך בה הם מסתכלים על אותה התופעה ואומרים בדיוק את ההפך אחד מן השני. רמב"ן אומר כי השם רצה שכל המרגלים יהיו נשיאים כדי שיהיה שוויון. אם כולם נהדרים באותה מידה, אם כולם נגיד נשיאים, אולי הם יזכרו וישובו להשם, ואם לא, העונש יתחלק שווה בשווה בין האומה כולה. אבל, אומר רמב"ן, מהסדר שבו המרגלים מוזכרים, סדר שאינו דומה לשום מקום אחר בתורה, אנחנו לומדים שמצב השוויון האידיאלי נכשל כאשר הוא עומד למבחן בעולם האמיתי, ובפועל סדר הזכרתם הוא סדר חשיבותם האינדיבידואלית.
אבל הרב עובדיה ספורנו לעומת זאת טוען כי מה שנבדק בבחירת המרגלים היה מי הכי מתאים לתפקיד, וכאן בפועל היו אמורים להיווצר פערים טבעיים, כי העולם פשוט לא עובד ככה. וכאן מלמד אותנו ספורנו שאומנם בעולם האמיתי זה לא עובד ככה, אבל במדבר, עולם ההשגחה הפרטית, מדובר במקרה מיוחד. לפי ספורנו, הסדר המוזר שבו מוזכרים המרגלים מוכיח שלא היה שום הבדל בין האנשים הנבחרים למעט גילם, ולכן נמנעו בצורה כזאת. ואם נחזור למועמדים לנשיאות, אם הם היו מבקשים את הצעתי לגבי תפקידם הנשיאותי, כפי שלתפיסתי אכן ראוי היה לשאול, הייתי מציע להם ככה, להישאר בחיים, לבחור שליחים בעצמם, לדעת גימטריה, לשמור על קשרים משפחתיים בריאים, להיות ערכיים ומוכשרים, להתנדב, לשאוף לשוויון אבל לדעת שזה לעולם לא יקרה, או להניח שלא יהיה שוויון ואז להיות מופתע כשהוא מגיע, והכי חשוב, להירשם לערוץ שלי. וגם אתם מוזמנים להירשם לערוץ, מיד אחרי שלחצתם על לייק ושיתפתם את הסרטון הזה עם חבר. עד פעם הבאה, אני הייתי דובי הולץ, אחד שאוהב תנ"ך.